שלום. לנתיבות ישראל יוטט. כי על כן הוא מדבר על החששות של אנשי הרוח שמתנגדים לציונות מסיבות רוחניות, מהתנגדו ודאי מתנגדים. אנשי הרוח גם דתיים גם חילוניים, דתיים שאם נעלה לארץ נתקלקל, שאם נעלה לארץ במקום, ככה שפת אמת מסביר את המרגלים, במקום המרגלים פחדו שבמקום להקדיש יומם וליל ללימוד תורה במדבר נהיה עסוקים פה בעניינים כלכליים וביטחוניים, וגם פחד שנתקלקל בגלל הכנענים וכן הלאה. אז דברים דומים חששו גדולי ישראל בגלות, שנהיה עסוקים בעניינים חומריים וגם מושפעים על ידי הכופרים. אבל גם הוגים, אנשי רוח חילוניים, שבמקום להיות עסוקים בענייני רוח, נפיץ בעולם את רוח היהדות, נשקע בעניינים חילוניים, דברים גשמיים, לאומיים. אז הוא עונה שזה לא נכון, שעניינים רוחניים, זה למד פעם הקודמת, הם לא באוויר העליון המופשט, אלא הם צריכים להתגלות במציאות, ובזה הם מקבלים את כל ערכם וכל תוקפם וכל חשיבותם. כי על כן, כאמור, לא בראו הדחיפות החיצוניות את עצם תנועת חייתנו החבויה ומתרקמת באמת בממקי לב העם הישראלי מאז ומקדם, אלא גרמו לגילוי צורותיה ושכלולם. אתה חושב שהתנועה הציונית באה מדחיפות חיצוניות? מה זה דחיפות חיצוניות? חיקוי הגויים. חיקוי הגויים, שגם אצלם יש כאלה תנועות לאומיות, שחור, אז אנחנו נמשכים אחרי, או אפילו פוגרומים וצרות. צריך מדינה כדי להתגונן. א', אל תחכה גויים, אתה צריך להתגונן, סע למדינה אחרת בהם יש חופש, סע לאמריקה, באמריקה לא עושים צרות ליהודים מאז ועד היום. לא מדבר משוגע אחד פה ושם, אני מדבר באופן כללי, זה לא פוגרומים
כמו ברוסיה, פולניה, אוקראינה, ויותר מאוחר בגרמניה. הרבה יהודים הרגישו בגרמניה שמשהו לא הולך, משהו מסוכן. לפני השואה. אז נסו לאמריקה, נסו לאנגליה, לאו דווקא לארץ. לא, זו לא הסיבה של התנועה, של עצם תנועת תחייתנו. קמים לתחייה, החבויה ומתרקמת באמת במעמקי לב העם הישראלי מאז ומקדם. כלומר, יש דחף פנימי בעם ישראל לקום לתחייה. מאז השנייה הראשונה של הגלות, יש רצון פנימי, דחיפה פנימית לחזור. תחייה בגלות, אתה מת, זה חזון העצמות היבשות. בגלות אתה מת, אלא מה, אתה לא מת לגמרי, זה נס. ראיתם כבר עם בגלות שלא התבולל לגמרי? אין דוגמה כזאת בכל ההיסטוריה. התחיין העצמות היבשות, כן, תחיינה. ברוך השם. קמנו לתחייה. מאז ומקדם. וגם היום. אלא, מאז ומקדם, זה היה שאיפה פנימית, לא למעשה. למעשה זה היה בלתי אפשרי. זה לא עמד על הפרק. מדי פעם בודד אחד היה עולה לארץ, אבל לא אומה. נקום לתחייה, הכוונה, כמו שאומר המהר"ל, בהתחלת נצח ישראל, מה ההגדרה של גלות? לא בארצנו, לא יחד, לא עצמאים. גאולה בארצנו, יחד, עצמאים. זה היה שאיפה. זה לא עמד על הפרק. היהודי בודד עלה. הסולטן, סלאח א-דין, נתן אישור לעלות לארץ. אנחנו חושדים שהרופא של הסולטן ידו הייתה במעל, הוא הרמב״ם. אבל זה לא כתוב בשום מקום. כי אחרת היה עושה לנו צרות צרורות. כי הרמב״ם, אפשר לדעת למה הוא היה הרופא של הסולטן. למה? אין לו מה לעשות בחיים, אלא להיות רופא. והוא מתאר באיגרת. אני יוצא בבוקר על החמור לפוסטט עיר הבירה. אני מרפא את הסולטן, את נשות הסולטן, את הווזירים, נשות הווזירים. חוזר הביתה מת. מעיפות. גם בבוקר. שבת
אני אחרי שחרית, אני שוכב ונותן שיעור בשכיבה. שיעור אחד פרשת השבוע. זה לא אז שהוא כתב משנה תורה. למה הוא לא עושה את זה? הוא מחפש כבוד, יש אומרים, כדי להציל את היהודים מגזרות. גם שם התרקמו גזרות נגד יהודים. אבל צלח עדן, אחר כך בנו פייסל עדן, צלח עדן הוא לא היה אדם רע. אבל היה צריך להתערב מדי פעם. בשביל זה הוא מסר את הנפש. זה אחד מהפירושים. יש גם פירוש לאן ללכת. הכל גרוע. או, הכי פחות גרוע. אז יש אומרים להציל יהודים מגזרות. יש אומרים, השאלה היא, א', הרמב״ם אומר כותב, פוסק שאסור לגור בגלות, והוא פה ולמצרים עוד יותר חמור, לא תשוב במצרים. אז אם כבר הוא צריך להיות בגלות, אז למה מצרים? יש פירוש צלח עדן. הוא היה לא אדם מושחת, צלח עדן. כשהוא מת, רצו לעשות לו לוויה מפוארת. פצחו את הארגז של כל כסף הזהב שלו. ריק. הכל הוא חילק לנידים. צלח עדן. מסעי הצלב. ארגנו צבא אדיר לכבוש את ארץ ישראל מידי המוסלמים, כי זה ארץ של הנוצרים, כידוע. צבא אדיר. גרמני, צרפתי, אנגלי, ובראשם פרידריך, מלך גרמניה. היה לנו פחד אימים מה הוא לא יעשה, אלא במקום אחר. כשהוא עבר בנהר, הוא טבע בנהר. וכל הצבא התפרק. וזה היה במקום אחד, שהיה שם איקוניום, צלם קטן של נוצרים. הנוצרים יש להם כזה קיר, ובקיר כזה מובלט עם צלם קטן. איך אנחנו קוראים לאוקיוניה צלם קטן? צלמון. ופרידריך קראו לו פרידריך ברברוסה עם הזקן האדום. דחי אדמון בצל סלמון. זה הכוונה. לכן הפסקה הזאת צונזרה הרבה סידורים. כי אסור לדבר לשון הרע. סוף סוף, נו, הוא אמר, אפשר לעלות. עלו לארץ 300 תוספותים. רבי יונתן הכהן מילוניל, ועוד הרבה. או שנרצחו על ידי ערבים, או שמתו מרעב. כמעט כולם חזרו. אבל להקים מדינה, בוודאי לא היה עומד על הפרק. שטויות. אחר כך עליית החסידים. אחר כך עליית תלמידי הגר"א, 800. זה עלייה הכי גדולה שהייתה בהיסטוריה. 800. יקימו מדינה עם 800 חבר'ה. 800 צדיקים. לא. אי אפשר היה להקים לתחייה.
האלת, התוספות, הם היו צרפתים. אחר כך עלו ספרדים, הם אשכנזים צרפתים. אחר כך עלו ספרדים, רב יוסף קארו וכולו. אחר כך עוד פעם אשכנזים. הספרדים קראו לאשכנזים שעלו הרבה זמן לפניהם פרנקים, כי הם עלו מפרנקיה. צרפת זה פרנקיה, ככה קראו לזה. אז קורא להם הצרפתים פרנקים. אחר כך עלו האשכנזים וראו שהספרדים שהם יחסית עולים החדשים, עולים, קוראים לעולים הישנים פרנקים. ואז הם קראו לכולם פרנקים. כי הם עולים חדשים, קוראים לכל עולים, אבל הרוב של העולים הישנים היו ספרדים. אז התואר פרנקים נדבק לספרדים. אף על פי שביסודו זה היה על האשכנזים שעלו מפרנקיה. אז יש עכשיו, יש שקוראים הספרדים פרנקים. אדון, שאתה קורא לספרדים פרנקים, אפשר לדעת מה פירוש המילה פרנקים? באו מצרפת. זה נכון, הרבה ספרדים עלו מצרפת, אבל לא כולם. הרב יוסף בא מצרפת, הרב מרדכי אליהו בא מצרפת. לא, חלק. עכשיו יש 500,000 ספרדים דוברי צרפתית. לא, מצילים את המילה פרנקים. טוב, זה עד כאן, איך קוראים לזה? פינת הלשון, פינת הלשון. אז יוצא שבעצם התואר פרנקים הוא של אשכנזים, רק הספרדים גנבו, שהתביישו, איזה גנבים. אנא להחזיר את התואר. מהיום אני פוסק. יקראו לספר על האשכנזים פרנקים. זהו. אתה פרנק? כן, פרנק. זה פרנק. מה זה פה? אנחנו אנשים ישרים. אי אפשר היה להקים נתחייה, אי אפשר. גם כשהתחילה שיבת ציון, בניין הארץ, זה כבר היה בממדים יותר גדולים. ושיבת ציון, עלייה ראשונה, כבר היו יותר. זה כבר קיבוץ גלויות, הרבה אלפים, עשרות אלפים. בקום המדינה היו 600,000. בספר כל התור נשאל הגאון וילנה, מתי יהיה גאולה? הוא אמר 600,000. יש מקורות. יצאו מצרים 600,000, נכנסו לארץ, רלטיד לבוא 600,000, זה גמרא. אמרו לו, זה לא בלתי מציאותי, זה בלתי מציאותי, 600,000 יהודים לעלות. אמרתי, תלמידי הגר"א 800, וכבר זה היה חלום. הוא אמר, שיעלו 600, השאר הקדוש ברוך הוא יעשה. כמו שכתוב, קטן יהיה לאלף. אתה תביא דבר קטן, יחזור יכפיל באלף. סוד תת קצת. סוד 999. השקעה בבנק. אתה משקיע שקל, רושמים לך 1,000 שקל. וכך היה. מהשמונה מאות התחזק ל-600,000. אבל גם אז זה עוד לא מדינה. מדינה, התנועה הציונית זה מדינה. זה הרצל,
מדינה. חשוב שהוא משוגע. שהוא משוגע לגמרי. זה לא... זה היה נראה הזוי לגמרי. להקים מדינה. הוא הלך אל הברון הירש, צרפתי. הקים מושבות לבדים בדרום אמריקה. וזה... כדי שיוכלו... זה. נפגש עם הברון הירש, אמר הברון הירש, דוקטור הרצל, אז אמר לו, במקום המושבות, מדינת ישראל, אמר לו הברון הירש, דוקטור הרצל, השיחה הסתיימה. הוא אדם עסוק, אין לו זמן עם הוזים, הוזים, נו. מדי פעם בא אליי בן אדם אומר, אני המשיח. אין לי זמן. פחות פעם באו שניים, איש ואשתו. אני המשיח ואני המשיחה. טוב, לפחות אהבה ואחווה ושני, אין לי זמן. אז אני מקבל באהבה, טוב, אני אטפל. כלומר, כל זה הוא כותב בזיכרונות שלו. ביום אני אומר, אני אלך לברון, לברון רוטשילד מווינה. הוא אפילו הרבה יותר עשיר. אבל הפעם אני לא עושה טעות. אני הולך יחד עם הרב של וינה, שלא יחשוב שאני הזוי. וגם לרב של וינה אני לא הולך ככה. אני הולך יחד עם חבר שלי, שהוא עיתונאי כמוני, הוא גם רופא. וגם לחבר שלי אני הולך ככה, חוברת. המדינה היהודית. זה... אחרי שבוע אמר לחברו, הרופא, תראה, אני רופא. קראתי מה שאתה כותב. אתה צריך טיפול פסיכולוגי דחוף. אתה... זה בעיה נפשית. אחר כך הוא כותב, נתתי לשכן, מקולת, יהודי פשוט מקולת. החזיר לי בבכי. אמרתי, נו, תראה, יהודי פשוט מבין. אחרי שבוע אמר לו, אתה יודע למה בכית? אדם שאני כל כך מעריץ, השתגע. היה הולך ברחוב עם מישהו, היה מישהו ממול, המישהו היה זז, כאילו אנחנו לא יחד. בסוף, הוא בעצמו חשב שהוא משוגע. הלך לרופא. הרופא הקשיב לו רבות, אמר לו, אתה לא משוגע. ומהיום אני סגן שלך. מקס נורדן. זה היה נראה שיגעון, שיגעון. אבל בדקתי. יש מדינה. אם תרצו, אין זו אגדה. אגדה, מבינים? אגדה, ילד. אם תרצו, אין זו אגדה. רצינו. לא אגדה. הוא אמר, תוך 50 שנה יהיה. 50 שנה ושלושה חודשים. טוב, הוא לא נביא. אז נביא זה מדויק על השנייה. כמו שאמר ירמיהו הנביא וחנניה בן עזור, אתה מת השנה. והוא מת בראש השנה. והסתירו את מותו. שיהיה יום נוסף כדי שירמיהו יהיה נביא שקר על יום אחד כי נביא לא ייפול סחור ארץ אבל הוא לא נביא אז במקום 50 שנה 50 שנה ושלושה חודשים בשביל חילוני עם זקן מה זה בזנה? חילוני עם זקן בלי כיפה אז אחות זקן לא עובר על, איך קוראים לזה? מה? לא, אבל תשחית פעץ כנך. ולא תחלה, לא, פחות, דבר אחד. אז זה במעמקי הלב. הגאון מווילנה. ליקוטים לפירוש, לסוף פירושו על ספר דצניעותא. בגלות, אסמות יבשות.
אחר כך הוא אומר יותר גרוע. עצמות מפוזרות. פיזור בכל הגלות. בהתחלה, כולנו בבבל. טוב, אז אפשר, זה... לא, מפוזרים. אחר כך הוא אומר, עצמות רקובות. עצמות הרקובות. זה תלמידי חכמים. הם רקובים. לא רקובים, תורה ומצוות. במובן של שיבת ציון. עד אשר, הוא אומר, השם יפיח רוחו ממרום. זה נכתב בתפשין עין ג' תפרש עין ג' לפני 110 שנים. מה שלנו פשיטה, ואז זה לא יהיה פשיטה. באמת במעקה לב העם הישראלי מאז ומקדם. אלא גרמו לגילוי צורותיה ושכלולן. כלומר, המאורעות החיצוניים הם לא הדחיפה הפנימית. הדחיפה הפנימית היא נשמתית. המאורעות גורמות לגילוי. יש אדם, הוא מוזיקאי גדול. יודעים למה? כי בגיל 5 הוא כבר למד לנגן, ואחר כך המלך בחר בו כמו מוצרט, שבגיל לא זוכר 7 כבר היה מנגן וכו' וכו'. לכן הוא היה, לא נכון, היה לו כישרון פנימי. זה מאורעות חיצוניים שגרמו לגילוי כישרונו הפנימי. אבל אם לא היה כישרון פנימי אולי היה. יש לי תמונה בבית, צילום, קונצרט, איזה מין, איך קוראים לזה, שמנגנים בקונצרט, לא תזמורת, פילהרמונית. מה? פילהרמונית. כן, משהו כזה, המון המון נגנים וזה וזה. ובפסנתר המרכזי, ילדה קטנה בת 5, בדודה שלי. אבל זה לא עניין אותה. הלכה ללמוד רפואה יותר טוב מאשר פסנתרנית ולנגן. רופאה טובה. אני ממליץ. רק תגידי לי שאני שלחתי שיקבל 10%. זה לא עולמה, זה לא עולמה. צריך שיהיה עולם פנימי ותנאים חיצוניים. אם מוצרט, רואים אותו מנגן אצל הקיסר בגיל 7. צריך תמיד שני הדברים. הדחף הפנימי והנתונים. אחרי זה לא ילך. צריך שיסכים. אחרת זה לא ילך, הדחף החיצוני. אני מזכיר. לגילוי צורותיה ושכלולן. היה אחד שדיבר, שמעתי אותו, שהוא לא בחר כלום. זה מאורעות חיצוניות גלגלו אותו. אבל הוא הסכים. אני מכיר אותו. אני רואה אותו כל בוקר בראי כשהוא מצרצח שיניים כדי לנגב אחר כך. מה שעולה גם מתוך ההסתכלות הריאלית הפשוטה, משתלשלות המאורעות ההיסטורית בעבודת חייתנו. תסתכל, בשביל להבין את זה לא צריך ללמוד אמונה. המאמר הזה לא מיועד דווקא לאנשים ירי שמיים, הוא מיועד לכולם. סופרים חילונים אמרו, מתחילים אצלכם להתעורר כוחות ספרותיים. זה באמת מאורעות חיצוניים. זה באמת הפוגרומים ברוסיה שהקימו את המדינה. היו פוגרומים, אז ברחו מרוסיה. אבל 97.5% בחרו
למערב ולא לארץ ישראל. 2.5% אמרו, אם כבר, אז ארץ ישראל. ההורים של אשתי היו בגרמניה, הריחו, ברחו לאמריקה. בדרך, באנגליה, גנבו להם את כספם, נשארו באנגליה. זה לא הפוגרומים והצרות שהקימו את המדינה. זה דחף פנימי. מי שלא היה דחף פנימי, הלך למקום אחר. אלא כשיש דחף פנימי, צריך גם נתונים חיצוניים. אחד יש לו דחף פנימי ללמוד תורה, אבל צריך בשביל זה ישיבה. אם הוא אברך, צריך מלגה. צריך שאשתו תדחוף אותו. אבל אם אשתו אומרת, אין לנו מה לאכול, אין לנו, אתה לומד ואני עובדת כמו חמור, נגמר לו הרוח, הוא לא יכול נפשית ללמוד בישיבה. היא אומרת, לא אכפת לי, אני עובדת כמו חמורה, אבל אני שמחה, תלמד, תלמד. אז הוא לומד. אבל אם אשתו לא רוצה, הוא לא אומרת לו, תחזור מהישיבה, אבל הוא מרגיש, למה אתה יושב לך בשקט ולומד, ואני עובדת קשה? הוא לא יכול. אז תמיד צריך שני הדברים. צריך הנטייה, הדחף הפנימי, צריך נתונים חיצוניים. נוצרו נתונים. הנתון הראשי, טורקיה נפלה. טורקיה זה רשעים רושעים מאז ודהנה, יכולים לומר להם בשמי. אז אתה בעד רעידות אדמה? לא, אני לא מארגן רעידות אדמה. אין לי זמן לביטול תורה, אני לומד. אבל הם לא, הם חנקו אותנו פה, חנקו אותנו. לא נתנו לעשות שום דבר. הרצל, מסע ומתן עם הטורקים, מסע ומתן, שום דבר. ביקש הרצל מהגרמנים, הידידים של הטורקים, שישפיעו על הטורקים. הגרמנים לא רצו. איזה נס שלא רצו, אם במקום בריטים רשעים, היו פה גרמנים רשעים פי אלף, אוי ואבוי, מה היה קורה? נפלו הטורקים, אימפריה אדירה, נכנס פה אלנבי, הבריטי לארץ. הטורקים ברחו. אמר, פתק הלוח מודעות, מישהו ידבד איזה ארץ? אנחנו, זה שלנו. תביאו סימנים. הנה, התיישבות, שיבת ציון במסירות נפש. אמר, בסדר. זה יהיה שלכם. איזה נס. הצהרת בלפור, זה לא יאמן. בלפור עצמו. הוא היה גוי, צדיק אומות העולם. הצהרת בלפור. אחר כך הבריטים חזרו מהם. לא, וזה לא, וזה לא. אחר כך החלטת האום. כלומר, הקדוש ברוך הוא מגלגל גם תנאים חיצוניים. הצהרת האום זה גם נס שאי אפשר לתאר. הבריטים לא נתנו לנו את לארץ. רשעים, מרושעים. אוניות, טבעו, יכניסו אנשים לבית הסוהר, באטלית, בקפריסין, איפה לא. אבל אמרתם שאתם מקימים בית לאומי? לא אמרנו, עלייה לארץ, בית לאומי. לוקחים בית, כותבים בית לאומי ושמים 10 חבר'ה. שקרנים, רמאים, רשעים, מרושעים. כשפרצה מלחמת השחרור,
הם עזרו לערבים, נתנו להם נשק, הפסדנו בכל הקרבות. הבריטים הלכו מפה, ניצחנו בכל הקרבות. הקיצור, הבריטים לא נתנו לנו לעלות. דת הקהל באנגליה לא הבינו מה זה. It's not gentlemen. What is it? אז משרד החוץ, Foreign Office, היה לו רעיון גאוני. אמר לראש הממשלה, למה שאנחנו נהיה רעים? נמסור לאום שיחליטו. שהם יהיו רעים. מה יקרה באום? הם לא ישיגו רוב, היהודים. כי כל מה שרוסיה אומרת, אמריקה להפך. כל מה שאמריקה אומרת, רוסיה להפך. אוטומטי. ב', כל המוסלמים נגד, כל הערבים נגד, כל הנוצרים נגד. Very well indeed. Genius. החלטת האום, קיבלנו רוב. איך זה ככה? הרוסים אמרו, מדינה יהודית, יהיה, דע, יהיה גרוריה גרורה, יראה רוסיה, נקודה קדימית, נגד אימפריאליזם אמריקאי. האמריקאים אמרו, מדינת ישראל, very well indeed, היהודים העקורים, במחנות עקורים בגרמניה, ממחנות השמדה, נעביר לארץ ישראל, שם נשים צבא שלנו, נקודה קדמית, נגד אימפריאליזם רוסי. טירוף! החלטת כתב בנובמבר. טירוף. למחרת, האמריקאים חזרו בהם, בגלל לחץ ערבי נפט. יהודים היו שבורים לגמרי. מה אמר הרב ציודה אחר כך? מה, אתם סומכים על אמריקאים? הם שקרנים. כל הגויים שקרנים. אשר פיהם דיבר שב, ומנעם ימין שקר. אבל האנגלים משקרים לאט, האמריקאים הם יעילים, משקרים מהר. לא לסמוך, לא על האנגלים ולא אמריקאים. לסמוך עליהם. אבל מה הם נתנו לנו? בהחלטת האום. עיגול קטנצ'יק בגליל, עיגול קטנצ'יק בנגב. זה מדינה זה? נס! הערבים פתחו במלחמה. מלחמה? יאו! קיבלנו פי עשר. בזכות שהערבים פתחו במלחמה. אם לא, לא היה לנו כמעט כלום. שני עיגולים קטנים, והם עוברים ביניהם דרך מחסום ערבי. טוב, אבל גם אז זה היה קצת צער. אמרו בדיחה, מי שגר בחדרה, וזה כזה צער. אמרו, זה כמו אופנה פעם של נשים שידקו את המותניים בשמלות. צער. אמרו בדיחה, מי שגר בחדרה, הוא צריך לצחצח שיניים צפון דרום. כי אחרת המרפק יצא אל הגבול. נס! מלחמת ששת הימים! הכל מלא ניסי. זה הם יזמו. אנחנו היינו מעיזים לתקוף, הם תקפו. זה ניסים, הכל. לא, הכל לא יאמן. אבל כל הניסים האלה, הם בנויים על הדחף הפנימי שלנו. על הגגועים של הרצון שלנו. אמנם גם אחרי מלחמת ששת הימים, לא נתיישב ידע משומרות, זה קלף למסע ומתן. נס, הרב ציודה. להקים התנחלויות. הקמנו, הורדנו, הקמנו, הורדנו, והגיל הבת טפלן בטן. כל יום הקימים מאחז, כל יום מורידים. אבל מכל זה, אחרי שמורידים, משאירים טיפה, היום, חצי מיליון, חצי מיליון ביהודה ושומרון.
זה נס שאפשר לתאר. הגיירין אלון מורה, 8 פעמים הורידו. פעם שמינית יכניסו למחנה. ובסוף, הנה, אלון מורה. מתנחל לחברון, יכניסו בממשל. ועכשיו, עיר חברון. זה הדחף הפנימי. בלי דחף פנימי, זה כלום. פעם היה מקום אחד, רוב המוסלמי. כולם מוסלמים. באו שתי משפחות, הקימו ישיבה, 11 תלמידים. עכשיו מפוצץ, למדו פה אלפי תלמידים, לא זוכר את המספר, 3,000, לא זוכר. ופה 1,000 משפחות, 1,000 יהודים. איך זה הצליח כל זה? דחף פנימי. התעוררות פנימית. אבל צריך גם נתונים חיצוניים. אומר הגר"א, נתונים חיצוניים. תשאיר לקדוש ברוך הוא. אתה תתאמץ כפי יכולתך. אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא לא רוצה. הוא לא רצה, הוא רצה שנשאר בגלות. למה? כפרה. מהרגע שהוא רצה, נפתחו שער ארץ ישראל, בניין הארץ, שיבת ציון, הקמת המדינה, שגשוג הכלכלה, וכולו. מה שעולה גם מתוך הסתכלות ריאלית. כל הסיפורים שסיפרתי לכם, זה הסתכלות ריאלית. תיארתי לכם הכל, הכל עובדות, בלי לומר. אמרתי מדי פעם ריבונו של המסידר, אבל בלי ריבונו של המסידר, דברים ריאליים. אתה לא רואה, אבל כל זה מהדחוף הפנימי. עם ישראל מתעורר לתחייה, אחרי תרדמה גלותית עצומה. טוב. למדנו בכל זאת 4 שורות, אבל 4 שורות האלה שוות כל שורה 1,000 פעמים לעלות אספקה. טוב.